ויהיו חיי שרה. תודה. תודה. ויהיו חיי שרה 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים. ותמת שרה בקריית ארבע חברון בארץ כנען, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. אומר הרש"י הקדוש, נשמחה מיתת שרה לעקדת יצחק, לפי שעל ידי בשורת העקדה שנזדמן בנה לשחיטה וכמעט שלא נשחט, פרחה נשמתה ממנה ומתה. דבר נורא. ראיתי מביאים על זה את מה שאומרים בתפילה, והסר שטן מלפנינו מאחרינו. השטן הלך להודיע את הבשורה הזאת לשרה אמנו. הוא הולך להודיע לה שבנה נשחט, הקריבו את בנה על המזבח. מה לשטן ולדבר הזה ללכת להודיע בשורות כאלה לשרה אמנו? מה הקשר שלו לעניין? הוא מלאך שנועד להחטיא אנשים. הוא לא אמור להיות רוצח שהולך לבשר, ישר כוח, בשורות של שיגרמו לשרה אמנו למות. מה הרעיון בזה שהוא בא לבשר לה כאלה בשורות? אז ראיתי מביאים דבר נורא. מביאים על זה את הפסוק, ואסר שטן מלפנינו מאחרינו. כידוע, השטן נלחם בכל כוחו בעקדת יצחק. בהתחלה התייצב לפניו כנהר, אחר כך התייצב לפניו כזקן, אומר לו, אין לך רחמים על הבן שלך. מכל מיני צורות ניסה למנוע אותו מהעקדה ולא הצליח. כשאברהם אבינו כבר זכה לעשות את העקדה בשלימות, בצורה הכי נעלה, עד שהקדוש ברוך הוא יעיד עליו, אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה, ולא חסכת את בנך, את יחידך ממני. השטן לא יכל להשלים עם הדבר הזה. והוא בא להמית את שרה כדי שאולי יצליח לו שאברהם אבינו יתחרט ויגיד, אוי חבל, במילה אחת יכל להפסיד את זכויותיו של כל הדבר הזה שהוא עשה את העקידה. וזה מה שהשטן ציפה, זה לפני החטא ואחרי החטא, על זה נאמר, ואסר שטן מלפנינו מאחרינו. השטן מגיע לפעמים מקדימה, לפעמים מאחורה, הוא מנסה איפה שהוא יכול להכשיל את הבן אדם מכל מיני כיוונים, אבל אנחנו צריכים לדעת איך להיזהר ממנו, איך להימלט מהמצודה שלו כשהוא מגיע אחרי זה ומנסה, גם כשכבר בן אדם זכה לעשות איזה מעשה טוב, הוא בא ונותן לו איזשהו משהו של אגמת נפש אחר כך, שהוא יגיד, אתה רואה, בגלל המעשה הזה שעשיתי, זה מה שקרה לי. היה פה בירושלים מעשה נורא לפני איזה 200 שנה, 150 שנה. היה שתי אחים שטראוס, אחד קראו לו נתניהו שטראוס, ואחד נתן, ואחד קראו לו, לא זוכר איך קראו, שתי אחים. אחד מהם היה אוהב מצוות, רודף מצוות, השני לא היה כזה אוהב מצוות ורודף מצוות. והם היו תורמים הרבה הרבה כסף לכל מיני דברים. אז אנשי ירושלים, היה כאן הרבה הרבה עניות בירושלים, אמרו, בוא נבקש גם אנחנו מהם. ביקשו מהם. אח אחד אמר, כן. אח אחד אמר, מה פתאום? לא רוצה לתרום. בקיצור, ואח אחד תרם כולו את כל הדברים לבד, היה תורם כמויות אדירות של כספים, והקים פה איזה בית יתומים, בית תפשיל, ולכבוד חנוכת הבית התפשיל הזה, אז הזמינו אותם בתור הפטרונים, והוא הגיע ביחד עם אחיו. הוא הגיע ביחד עם אחיו למסיבה הזאת. ואחיו אומר לו, נו, עכשיו תישאר קצת בירושלים. לא, הזמינו כרטיס, הלוך חזור לחוץ לארץ. באו לירושלים למסיבה, כיבדו אותם כבוד גדול. וכשהם יוצאים שם מהמסיבה, האח הזה שתרם נפל ושבר את רגלו.
ואח השני מתגרה בו ואומר לו, אתה רואה? אתה תרמת כל כך הרבה כסף, שנינו קיבלנו את אותו כבוד, ומה עשה לך הקדוש ברוך הוא? שבר לך את הרגל, במקום כביכול שיעשו לך איזה שכר, הוא שבר לך את הרגל. והנה אני נוסע חזרה לחוץ לארץ, ואתה נשאר לך פה תקוע עם הרגל השבורה. האח שלו קיים, אל תן, כסיל כאיוולתו, שתק לו, ענה לו, וזהו. אני עשיתי את שלי, אבל הוא קיבל על עצמו את הדברים באהבה, כשהקדוש ברוך הוא נותן, הקדוש ברוך הוא יודע מה הוא עושה. אחיו נסע חזרה, ובדרך האונייה טבעה, ואז הוא ידע, לטובתי נשברה רגלי, אמר, בזכות זה שהרגל שלו נשברה, הוא נשאר בארץ ישראל, ולא טבע באותה האונייה שנסע חזרה. אבל אם בן אדם היה מתחיל להתלונן, אוי ואבוי, ומה קרה וזה וזה, מה היה קורה? אז הוא כאילו מאבד גם את הזכויות שהיה לו. הוא אומר, אני עשיתי כל כך הרבה, וזה מה שאני מקבל. אז היה מפסיד. זה מה שהשטן רצה לעשות לאברהם אבינו. שאחרי שהוא כבר עשה את עקדת יצחק, שיתלונן ויגיד, אוי, חבל שעשיתי, חבל, שרה נפטרה בגלל זה, על זה היה מפסיד כבר את הדברים. על זה נאמר, מי שתוהה על הראשונות, מפסיד גם את המצוות שהוא עשה. אחר כך הפסוק ממשיך, אומר ככה, ויקם אברהם מעל פני מתו, וידבר אל בני חת לאמור. מה זה ויקם אברהם על פני מתו? אז ראיתי מביאים את זה על הדבר הזה, שהשטן בא והתחיל להגיד לו, אתה רואה מה קרה בגלל העקדה שלך? תראה מה קרה, שרה מתה. איכשהו שמע את השטן מתחיל לדבר אליו, ברח ממנו, לא רוצה איתך עסק, לא רוצה איתך עסק. מעניין, היה פה יהודי בירושלים, קראו לו רב זלמן בריזל. רב זלמן בריזל, הוא היה יהודי צדיק, היה לי קשר איתו דווקא. וסיפרו שככה לעת זקנותו, הוא היה רגיל לקום לפנות בוקר, לעת זקנותו, אשתו מוצאת אותו פעם על הרצפה לפנות בוקר, שואלת אותה, זלמן, מה קרה? מה, נפלת מהמיטה? הוא אומר לה, לא, ראית אותו, הוא רוצה להתחיל איתי, שאני לא אלך לבית הכנסת. אמרת לו, מה, זה חוכמה שתתחיל איתי כשאני שוכב במיטה? בוא נראה אותך מתחיל איתי מהרצפה. מהמיטה זה לא בעיה, תשאיר אותי שם תקוע במיטה, לא, שאני לא אתן לך ככה. אתה רוצה לריב איתי? תריב איתי מהרצפה, לא מהמיטה, הוא אומר. הפיל את עצמו לרצפה, אומר, קודם כל, אני על הרצפה, אני לא במיטה. עכשיו תריב איתי מהרצפה. פעם אשתו אומרת לו, תשמע, אתה כבר זקן וזה, מה אתה יכול כל פעם לקום כל כך לפנות בוקר, כל כך מוקדם? אז הוא אומר, מעניין, את כבר השנייה שאומרת לי את זה היום. כבר יצר רבה לפנייך להגיד את הדבר הזה. ככה היהודים האלה למדו איך להתמודד עם היצר הרע. ויקם אברהם מעל פני מתו, הוא קם וברח מהיצר הרע, הוא קם ממנו, וידבר אל בני חת לאמור, גר ותושב אנוכי עמכם. אומר רש"י, גר מארץ אחרת, נתיישבתי עמכם. ומדרש אגדה, אם תרצו הרי ניגר, ואם לא ויהיה תושב ואתלנה מן הדין, שאמר לי הקדוש ברוך הוא, לזרחה אתן את הארץ הזאת. אמר להם, תשמעו, אם אתם באים איתי בטוב, אני משלם כסף והכל בסדר, אז אני בגר. אבל אם לא, אני תושב. החפץ חיים, זכר צדיק לברכה, היה אומר על הפסוק הזה דבר מופלא. הוא סיפר שהיה איזה עשיר מופלג שרצה להקים לעצמו ארמון גדול במקום מסוים, ולקח אדריכל מומחה גדול. הוא אומר לו, תשמע, פה במקום הזה אני רוצה שתקים לי ארמון מפואר ביותר, שיהיה בו גם טרקלין גדול וגם פרוזדור גדול להיכנס לטרקלין. האדריכל אומר, אין בעיה, אני ניגש מהר לבדוק את המקום, אני אחזור אליך עם תשובה מה שייך לעשות פה. ניגש האדריכל
מדד את השטח מכל הכיוונים ומכל הצדדים, וחוזר לעשיר הגדול ואומר לו, תשמע, אין מקום גם לטרקלין גדול וגם לפרוסדור גדול. אחד חייב ללכת על חשבון השני. אם אתה רוצה פרוסדור גדול, אז הטרקלין יקטן. אם אתה רוצה טרקלין גדול, אז הפרוסדור יקטן. אי אפשר לעשות את שתיהם גדולים. אין פה מקום. אתה לא יכול לעשות, רק בקודש הקודשים יכל להיות של מקום שאינו מן המידה. זה חוץ לחשבון, אבל פה הכל בחשבון. יש פה כך וכך מטרים, וכמה שתעשה את הפרוסדור, זה מוריד מהטרקלין. הצעתי לך, אומר האדריכל, שתעשה את הפרוסדור קטן יותר, ותעשה את הטרקלין גדול, כי עיקר הזה זה הטרקלין ולא הפרוסדור. אומר החפץ חיים, אנשים מגיעים לעולם הזה. לעולם הזה זה הפרוסדור. רבי יעקב אומר, עולם הזה דומה לפרוסדור, עולם הבא דומה לטרקלין. אכן עצמך בפרוסדור כדי שתיכנס לטרקלין. אומר, אנשים באים פה בפרוסדור ומנסים כל הזמן רק להנעים את הפרוסדור ושוכחים שיש טרקלין אחר כך, וישארו בטרקלין הזה, אבל לא סתם כמה זמן יישארו. נצח נצחים, אנחנו אומרים בקדושה בשבת, לדור ודור ולנצח נצחים, אמר הסטייפלר זכר צדיק לברכה, מה זה נקרא נצח נצחים? הוא אומר, תתארו לעצמכם, בוא נגיד את כל הבית מדרש הזה, כל הבית מדרש של מוסיוף פה, כולו מלא זיתים. נגיד יותר קל, זיתים. כמה זיתים נכנסים פה? עם העזרת נשים ביחד. כמויות של זיתים, בלי סוף. וכל פעם במאה שנה באה הציפור לוקחת זית אחד. כמה זמן זה ייקח עד שיגמר כל הדבר הזה? בלי סוף של שנים. הוא אומר, זה לא חלק קטן מהנצח. וכל אותו זמן של הנצח, הבן אדם, מה שהוא הכין לעצמו פה בפרוסדור, זה מה שיהיה לו שמה. לא הכין, לא יהיה לו שמה. אם בן אדם דיבר לשון הרע, ילך שמה עם לשון חצויה, כמו של נחש. אם בן אדם חטא בדברים אחרים, יסבול באיברים האחרים. הרי כתוב שהתורה זה תרי"ג מצוות נגד רמ"ח מצוות עשה, ושסה מצוות לא תעשה כנגד רמ"ח איברים, ושסה גידים של האדם. היו צדיקים שבעיה בא בן אדם וכואב לו משהו, היו אומרים לו, אתה צריך לתקן דבר זה וזה. היו אומרים לו מיד, כנגד איזה עבר זה. מעניין שגם מרן שר התורה, רב חיים קניבסקי, הגיעו אליו איזה קבוצה של בנות שעובדות באיזשהו מקום, ואמרו שהם לא יודעים מה קרה, אבל הם מרגישים כאבים חזקים ברגליים. והלכו לכמה וכמה רופאים, ולא הצליחו למצוא מה זה הכאבים האלה. אמר להם, אתם עובדות בחול המועד? אמרו, כן. אומרים, אתם תפסיקו לעבוד ברגל, אז יפסיק לכאוב לכם הרגל. אתם עובדות ברגל, אז כואב לכם הרגל. מה אתם חושבות? הכל זה כנגד המצוות וכנגד העבירות. כל הגוף של האדם בנוי כנגד המצוות והעבירות. אז לכן אדם צריך מאוד מאוד להתקין את עצמו בפרוסדור כדי שייכנס לטרקלין. אנחנו מדברים על זה עכשיו בפרשת חיי שרה. באמת שהפרשה הזאת של חיי שרה קצת מעביר בצמרמורת. כי לפני שנתיים בדיוק בפרשת חיי שרה, אז אבי מורי זכר צדיק לברכה נפל על משמרתו. בשבת פרשת חיי שרה הוא נסע לכפר יונה במסירות, ושם באמצע השבת איבד את ההכרה, לקחו אותו לבית חולים. ואחר כך היה פרשה מופלאה, הוא היה שכב שם בלי הכרה כמה זמן, כשהוא התעורר, מאז הוא כבר לא דרך על הרגליים. אבל הוא עוד ניהל כמה שבועות של ממש, עוד מסר שתי שיעורים או שלוש שיעורים בבית, הוא מסר עוד אחרי הזמן הזה, וממש ניהל סדר חיים מופלא. באו גדולי ישראל לבקר אותו עוד באותו זמן, וניסה עוד בכל כוחו עוד לסיים את הספרים שלו ועוד להפעיל ולעשות. ככה במצב שבן אדם, והוא ידע כבר שזהו, זה הסוף.
זה היה פלא ואפלא, שהוא התעורר שם מההרדמה בבית חולים. מיד, במקום, התחיל מיד להחזיר בתשובה את כל הרופאים, את כל האחים, את כל האחיות, כל אחד הוא קרא לו, בוא הנה, בוא הנה. אתה, מה איתך? מה זה? בוא, אני אתן לך ספר, בוא זה, בוא אני אעשה לך ממש ככה, כל אחד, אתה שומר שבת, מה איתך? והיה דאג לכל אחד ואחד, הוא שוכב שם על מיטה במצב של מצב אנוש, מחובר למכשירים, כל רופא, כל אח, בוא הנה. אני צריך לשאול אותך משהו, מה קורה איתך? מה עם השבת שלך? מה עם זה? ועוד טיפל, שלח שם אחת לסמינר. מה הוא לא עשה שם? מה הוא לא הפך שם את העולם? אבל הוא ידע, אבי מורי זכר צדיק לברכה, ידע שהעולם הזה דומה לפרוסדור. מעניין שבאותו היום שישי של ערב פרשת חיי שרה, הוא היה בשמחה גדולה מאוד. הוא אמר לי, אני יש לי עכשיו כמה חודשים, עד פורים, אני הולך פה להפוך את כל המדינה. אני יש לי תוכנית, היה לו תוכנית ממש מוצקה, כבר דיבר עם כל מיני אנשים, שהוא מכין איזה 100 סרטונים עם תשובות לכל השאלות שיש להם, הוא אומר. אני אתן להם תשובות לכל השאלות, אני הולך לעשות פה, נפלו פה כמה פעמים, נפלה פה, הם לא יודעים מה קורה איתם, עכשיו אני הולך לענות תשובות, נלחם איתי, הוא לא יסכים לדבר הזה. הוא אומר לי ככה ביום שישי, אני חושש, הוא היה בכזה שמחה, הוא אומר לי, אני חושש שזה מצב של תוסף רוחם. כתוב, תוסף רוחם, יגבם, לפני שבן אדם נפטר, הקדוש ברוך הוא נותן לו מהיר, תאורה יותר חזקה, שהאור ידלק יותר חזק. אחר כך הוא אמר את זה לעוד מישהו, לעוזר שלו גם כן, הוא אמר את הדבר. איו לו חזי, מז לחזי, שזהו, זה השבת שלו, ש... כן, אז קצת, אם כבר הזכרנו אותו, קצת נדבר מהסוג הדברים, מה שהוא היה רגיל לעשות, באיזה מסירות, הוא היה נוסע כל שבת, היה נוסע למקומות אחרים, יכל להיות, היו נותנים לו לפעמים מקומות שלא לפי כבודו, איזה גני ילדים, איזה מקום, לא משנה, הוא נוסע לזכות את הרבים, הוא נסחב עם האוכל שלו ועם השתייה שלו, עם הנהג שלו, והוא מגיע, ואין לו כוח, הוא חלש, הוא חולה במחלה, הוא אומר, ממשיכים, הלך נשען על אנשים, ממשיכים, הוא לא מטלטל בשבת, הוא לא לוקח אפילו את המקל, אנשים אמרו לו, אבא, בוא, מה, אולי נחזור, ממשיכים. היה ממשיך בכוח, במסירות נפש. פגש אותי אז יהודי, גבאי של בית הכנסת, הוא אומר לי, תדע לך, יש הרבה אנשים שזה מושלם בחסד, זה מושלם בתורה, זה מושלם בכל מיני דברים. הוא אומר, אבל אבא שלך היה בו את כל הדברים. הוא אומר לי, אני אגיד לך, אני אספר לך משהו. הלכתי בכותל. הוא אומר, היה שם הרבה אנשים. ואני רואה שם זוג אמריקאים שרוצים לעלות להר הבית. כולם ראו אותם, אף אחד לא מסתכל. היחיד שניגש, זה היה אבא שלך, ניגש אליהם, אמר להם, אתם יודעים שלעלות פה זה חיוב סקילה, חיוב קרט. אתם יודעים מה זה לעלות למקום הזה? הם אמרו, מה, אסור? אז אנחנו לא עולים. הוא אומר, היחיד שחשב בדעתו שצריך ללכת להגיד להם שיש פה איסור נורא לעלות, איסור קראת, הבן אדם היחיד, הוא אומר, היה מלא אנשים שם. שהוא היה צריך לנסוע לטוס לחוץ לארץ. באותם השנים, לפני, אני לא יודע, 30 שנה, 40 שנה, לא יודע כמה שנים. והוא הזמין כרטיס טיסה ועשה ויזה וזה בשביל לטוס לחוץ לארץ. וכבר הכל מוכן, הזמין, הכל. הוא מגיע שם עד הדלפקים, אומרים לו, משהו לא בסדר את בכרטיס, לא יודע, בוויזה שלך, משהו לא בסדר, אתה לא יכול לנסוע. אומר, אתם יכולים לתאר לעצמכם איזה אגמת נפש, בן אדם מגיע עם כל המזוודות, מוכן לנסיעה, לחוץ לארץ, כבר הכל מאורגן, מחכים לו שם, פתאום אומרים לו, לא, אתה לא יכול לעלות על המטוס, אני לא יודע למה הוא נסע, חתונה או מה. טוב, הוא מסתובב שם, לא יודע מה לעשות עם עצמו, פתאום הוא רואה את אבא. ואבא אומר לו, מה קרה? אני רואה שאתה
אומר לו, כך, כך וכך הסיפור, לא נותנים לי לנסוע. אומר, בוא איתי, אני אכנס איתך, אני ארגן לך. נכנס איתו, הוא היה נכנס למקומות, דופק על השולחן ומסדר את העניינים, אין אצלו, זה... כן, היה נכנס במקום, מסדר, אין כזה דבר, חייבים לתת לו לנסוע. והוא נכנס, הולך איתו בפרוסדור, ופתאום רואים איזה מישהו יוצא עם לחמניה, בפנים יש נקניק בשרי וגבינה צהובה. אבא נתן כזה צעקה. אוי! אוי! שואלת אותו, מה קרה? מה קרה? הרב, מה? אומר, מה? בשר וחלב! מה, זה אסור? זה אסור? לא ידעתי. אומרת, לא, לא, אני זורקת את זה, אני לא אוכל את זה. אה, אומר, ככה. אה. ככה זה היה, זה היה אכפת לו, יהודי שהיה אכפת לו, הוא הרגיש את הפרוסדור, היה אכפת לו מכל דבר. הוא גם קיים תמיד את הלהידבק בתלמידי חכמים, אנחנו נמצאים פה עכשיו בפרשה של אברהם ושרה, קודם כל אברהם מגייר את האנשים ושרה מגיירת את הנשים. כמה אנשים אבי מורי זכר צדיק לברכה הכניס תחת כנפי השכינה, כמה וכמה יהודים, בלי סוף של יהודים, שהוא זכה להכניס אותם תחת כנפי השכינה, בנועם דבריו, היה אומר מילה טובה, לא היה עובר, היה עובר ברחוב, כל מי שהיה רואה היה תופס אותו, היה נוסע ברכב, היה אומר לנהג, תפתח את החלון, תדפוק לו על החלון למונית הזאתי, הוא דופק לו בחלון, הוא אומר לו, תדע לך, אני שליח של בורא עולם להגיד לך שלא תתגלח בתער. אז הוא אומר לו, אם הייתי יודע שאתה שליח של בורא עולם, אומר לו, אני לא מבין, מגיע אליך שליח כזה עם פאות וזקן, לא טוב לך, מה אתה רוצה שיגיע לך? סרטן אתה רוצה שיגיע לך? הוא אומר לו, הרב, הרב, אני מבטיח לך, רק אל תביא לי סרטן, לא מתגלח יותר בתער, רק אל תביא סרטן עליי. ככה היה מדבר עם כל אחד. כן, כן. הוא ידע. כל אחד ידע להגיד לו את המילה שהוא צריך, לזה לטיפה, לזה סתירה. היה איזה אחד, נהג שהוא נסע איתו, והנהג הזה אומר לו, הרב, אני לא יודע מה לעשות, אני, כשבא לי משהו, אני לא יכול להתאפק, אני עושה מה שאני, מיד מה שבא לי. אם זה עבירה, אם זה זה, מה אני יכול לעשות? אני לא מסוגל להתאפק. זה נהג מונית. אבא אומר לו, תעצור בצד. הוא נעצר בצד, הוא נותן לו צעקה. בהמה! בהמה שכמוך! הוא נבל. הוא אומר לו, הרב, אתה לא יודע מה עשית לי. אבא אומר לו, אתה יודע מי לא יכול להתאפק? רק בהמה לא יכולה להתאפק. בן אדם, בשביל זה הקדוש ברוך הוא ברא אותו בן אדם. שיוכל להתאפק. מה זה נקרא, אתה לא יכול להתאפק? אתה בהמה או בן אדם? הבן אדם הזה אומר לו, הפכת אותי עכשיו הרב. עכשיו הפכת אותי. מהיום זהו, אני לא בהמה יותר. והוא נותן את הכוחות, אבל הוא שאב הרבה את הכוחות שלו, מגדולי ישראל. מצעירותו, מנעוריו, מילדותו, הוא נדבק לגדולי ישראל. עוד לפני הבר מצווה שלו, כבר היה קשור עם החזון איש זכר צדיק לברכה, כבר היה נקשר אליו בקשר ממש ככה חזק, ועם עוד הרבה גדולי ישראל, הוא היה עומד מאחורי הכיסא של האדמור מבלז, זכר צדיק וקדוש לברכה, קדוש ישראל, רבי אהרון מבלז, והיו נותנים לו שם כל פעם את השיריים, בתור הזידיצ'ויבר, עיניק לנכד של הזידיצ'ויבר, והם נותנים לו כל פעם, הוא היה עומד שם מאחורי הכיסא, והיה לו קשר עם המון המון צדיקים, בתור ילד כבר, היה חברותה, הולך בחברותה עם האדמור מביאלה, חלקת יהושע, היה יוצא איתו כל לפנות בוקר, היה הולך איתו ביחד למקווה, והיה לו קשר עם האדמור מרב חיים מורדכם מן הדבורנה, ועוד הרבה עם הדמשק אליעזר, זה מהפרשת השבוע, הדמשק אליעזר מוויז'ניץ היה ידוע גם כן כקדוש עליון, שהיה לו את הקשר איתו. והוא היה עצמאי אבל, הוא רצה ללכת לישיבה, לישיבה של הרב שטיינמן, הוא היה עוד ילד, רצה ללכת לישיבה של הרב שטיינמן בכפר סבא.
הוא נסע לכפר סבא, הוא רואה יהודי אחד, אומר לו, איפה גר פה הרב שטיינמן? הוא אומר לו, מה אתה צריך ממנו? הוא אומר, בוא איתי. הוא הולך איתו, הוא מכניס אותו אליו הביתה, הוא אומר לו, מה אתה רוצה? הוא אומר, אני רוצה להיכנס לישיבה. התחיל לדבר איתו בלימוד וזה, הוא אומר לו, אתה בישיבה. התברר שהוא פגש בדיוק את הרב שטיינמן, ואותו הוא שואל, איפה גר הרב שטיינמן? הוא אומר לו, אתה בפנים, בסדר, אתה בישיבה. אחר כך רצה לעבור לסלבודקה. לא יודע, בחור צעיר, היה לו פעות ארוכות. הוא הגיע לסלבודקה, היה שם רבי זיק שר. רבי זיק רואה אותו, אומר לו, מה אתה רוצה ילד, מה אתה רוצה פה? הוא אומר לו, אני רוצה להיכנס לישיבה. אומר לו, אתה חוסיד אבל, לא? אומר לו, כן, אני חוסיד. אומר לו, של מי אתה חוסיד? אומר, של החזוניש. אומר, והחזוניש הרי לוטווק, אז איך אתה יכול להיות חוסיד של לוטווק? אומר, אצלנו בבית לימדו אותנו שחוסיד זה מי שעושה מה שהרבא אומר. ואנחנו עושים כל מה שהחזוניש אומר. זה כל כך מצחם בין התשובה, אומר לו, אתה בפנים, אתה בישיבה אצלנו. ככה, קיבל אותו במקום, אתה אצלנו בישיבה. וככה הוא נדבק לגדולי ישראל, אם זה הראש ישיבה סמיר, רב אליעזר יהודה פינקל, ועוד הרבה הרבה גדולי ישראל שהיה לו קשר מאוד מאוד חזק איתם, הסטייפלר זכר צדיק לברכה, עם הרב מבריסק. זה לא להבין כמה קשר שהיה ואיזה קשר הדוק שהוא זכה ללמוד בחברותה עם ישו הסמוי שמביז'ניץ ועם רב חיים קניבסקי, להבדיל בין חיים לחיים. איזה קשר שהוא זכה לצדיקים. הוא הכיר את הרב עובדיה גם כן, היה קשר מאוד טוב עם הרב עובדיה, כן? הוא דרש מהמרפסת של הרב עובדיה כמה פעמים. כן. הרב עובדיה מאוד מאוד אהב את אבו, אמר לו, השם שלך חקוק בכיסא הכבוד, הוא אמר לו, אבא. השם שלך חקוק בכיסא הכבוד. ככה אמר לאבי מורי זכר צדיק לברכה. הרב עובדיה אהב אותו אהבת נפש. מאוד מאוד אהב אותו. אבא, ההילולה בעזרת השם בי"ד כסלו, השם יעזור, שעד אז כבר יהיה תחיית המתים, כמו שהרב הזכיר פה קודם. שכבר יקומו וירננו שוכני אפר, זה כבר קרוב, שנתיים. לא יודע, נראה, השם יעזור. טוב, אז בכל אופן, היה לו את הקשר עם גדולי ישראל, אבל הוא היה עם יראת שמיים, כתוב, אברהם אבינו אמר רק, אין יראת השם במקום הזה, והרגוני על דבר אשתי. יראת שמיים בו בערה בו. הוא היה לומד ספרי מוסר, הוא היה לוקח את זה כל כך כבד, את הספרי מוסר, היה מרגיש את זה הכל על עצמו, עד שהוא נהיה חולה מזה. הגיע לאדמור מסקבר, זכר צדיק לברכה, שגם היה קדוש עליון, אמר לו, אני אוסר עליך ללמוד ספרי מוסר, זה מזיק לבריאות שלך, אני לא מרשה לך ללמוד ספרי מוסר. אם אתה רוצה, אתה יכול לשטוף את הנשמה שלך עם קצת אורחה עם הקדוש, זה אתה יכול, אבל ספרי מוסר אסור לך ללמוד. אתה לוקח את זה מדי כבד, וזה יכול להזיק לבריאות שלך. עד כדי כך שאני החולה מללמוד את הדברים. ומאז באמת הוא דבק מאוד חזק באור החיים הקדוש, היה הרבה לומד את הספרי אור החיים. כן, בכל אופן זה הפרוסט. מעניין, ראיתי, מביא הרב קרלינשטיין, ראיתה למכור מים בשוק, היה מוכר מים מינרלים כאלה, בקבוקים של מים. יום אחד הוא אומר לאשתו, היום אני לא הולך לשוק למכור. הוא אומרת לה, מה קרה היום? הוא אומר, זה חמסי נורא, פחד, שאפשר להישרף שם בחוץ, אני לא יכול לצאת החוץ, אני לא יכול לעמוד שם. הוא אומרת לו, טיפש, זה הזמן הכי טוב למכור את המים. מה תמכור? כשקר, יקנו ממך כל שעה בקבוק אחד? עכשיו אתה תמכור, כל שעה תוכל למכור 100 בקבוקים עכשיו. עכשיו זה הזמן למכור, כשיש חמסין, עכשיו תמכור בקבוקי מים. זה מה שאבא עשה. כשהיה חמסין, אז הוא עבד ועבד ועבד בלי סוף, והשקיע, ואז הוא הגיע, ואברהם זקן בא בימים, הגיע עם כל הימים שלו ללמעלה. טוב, אנחנו נמשיך קצת בפרשה שלנו. בפרשה כתוב על אליעזר עבד אברהם. אליעזר עבד אברהם, אברהם אבינו רוצה לשלוח אותו לשליחות להביא אישה לבן שלו. ואליעזר יש לו בת, והוא משתוקק
הוא משתוקק לקחת חתן כזה כמו יצחק. הוא יודע שהבת שלו טובה ומוכשרת. ומרמז לאברהם אבינו ברמז כזה, אולי לא טובה האישה ללכת אחריי, אולי אומרים, אומר רש"י, זה כתוב חסר, שהוא אמר אליי, אולי הוא יהיה שלי. אומר לאברהם אבינו, בני ברוך ואתה ארור, שנאמר ארור כנען, ואין ארור מדבק בברוך. אי אפשר לעשות כזה שידור. אי אפשר לעשות כזה שידוך. אבל אליעזר נקרא עבד משכיל. מה זה נקרא עבד משכיל? אליעזר עבד אברהם ידע טוב מאוד שיש כללה של נוח. ארור כנען, עבד עבדים יהיה לאחיו. אז הוא אמר, מה אני צריך להיות איזה עבד של איזה קושי, של איזה אפריקאי, של איזה ברברי? אם כבר נגזר עלי להיות עבד, אני הולך להיות עבד של אברהם אבינו עליו השלום. וזכה להיות דמשק אליעזר, דולה ומשקה מתורת רבו. קראו לו חז"ל עבד משכיל, והיה באמת גם חכם מאוד גדול, שאפשר הרבה ללמוד מהחוכמה שלו. ידוע שמה שבסדום הגמרא מספרת קצת מהחוכמה שלו. כשהוא הגיע שמה, אז היו שמה מיטות, מיטה אחת קצרה, מיטה אחת ארוכה. היו מגיעים, כל מי שהיה מגיע, היו אומרים, תשכב במיטה. אם היה ארוך, היו משכיבים אותו על המיטה הקצרה, ואומרים, צריכים להתאים אותו למיטה, היו חותכים לו את הרגליים. אם היה ארוך, אם היה קצר, היו משכיבים אותו על המיטה ארוכה, ומתחילים למשוך לו ברגליים ובראש, עד שיתפרקו איבריו. אמרו לאליעזר, תשכב במיטה, אמר להם, לא, מאז שאמא שלי נפטרה, נדרתי נדר, שאני לא שוכב במיטה. טוב, מגיע שם לסדום, כסף היה אצלו. הוא רוצה לקנות אוכל, אומרים לו, פה לא מוכרים אוכל. אז איך יש אוכל? לא יודע, תסתדר, אין פה אוכל. מסתובב יום יומיים, אף אחד לא מוכן לתת כלום. זה היה התוכנית שלהם. הבן אדם פה ימות מרעב, הוא לא יכול לצאת מפה. והוא הסתובב והיה רעב. טוב, יום אחד הוא עובר ליד איזה מקום, הוא שומע ששרים שם. היה להם חוק שמי שעושה איזה שמחה, ומישהו מזמין מישהו לשמחה, אותו אדם שהזמין לשמחה, לוקחים לו את כל הבגדים, שולחים אותו ערום, אני לא יודע איפה. ועושים לו כך וכך, על זה שהוא הזמין אורח. הוא שמע שם שרים, נכנס, מתיישב ליד איזה בן אדם אחד, אומר לו, מי הזמין אותך לפה? אומר לו, אתה הזמנת אותי. הוא רק שמע את זה, ברח שם מהמקום. אז הוא מתיישב ליד השני, אומר לו, מי הזמין אותך? אומר לו, אתה הזמנת אותי. גם הוא ברח. בקיצור, ככה הבריח את כל האנשים מהסעודה, נשאר לו את כל הסעודה, יכל לקחת כמה שהוא רוצה. זה היה אחד החוכמות של אליעזר, חז"ל קוראים לו עבד משכיל, הוא היה דולה ומשקה. אבל מסירות כזאת, אברהם אבינו אומר לו, אתה ארור ובני ברוך, ואין ארור מדבק בברוך, ושולח אותו לתפקיד הזה. אתה תלך להביא אישה ליצחק בני. מעניין, בכל הדברים, המושל בכל אשר לו, כל הדברים הוא מוסר בידו, דבר אחד הוא לא סומך עליו, והכל הוא סומך עליו, כל הגשמיות, תנהל את הכל, את כל הכסף, מה שאתה רוצה תנהל, אבל אישה ליצחק, זה משביע אותו בשבועה חמורה, לא נותן לו ככה, על זה הוא לא סומך עליו, על הכל הוא סומך עליו, אבל לא על זה. ואליעזר ממלא את השליחות שלו על צד היותר טוב. כתוב שם שהם אמרו לו, בוא ברוך השם, שם בשליחות הזאת, כשמילא אותה בנאמנות, אז הוא יצא מארור לברוך. אז הוא הפך את עצמו מארור לברוך. זכה לצאת מארור לברוך בזה שהוא מילא את השליחות בצורה הכי נעלה, אחרי כזה דבר שהוא אומר לו, בני ברוך ואתה ארור, בכל אופן הוא הולך ועושה את השליחות כמו שצריך. אליעזר היה רגיל אצל אברהם אבינו, אצל אברהם אבינו הסתובבו מלאכים. מעניין, הוא בא ומספר, אומר לא אוכל עד אם דיברתי דבריי, אומר לו בוא תשב תאכל, לא אוכל עד אם דיברתי דבריי. מספר להם את כל הסיפור, איך שהוא מגיע ואני אדבר אל ליבי וזה ומה אמרתי וכך. ואז הוא אומר להם, תשמעו, וטרם אכלה לדבר ליבי, הנה רבקה יוצאת, והיא אומרת שתה וגם מלא חשקה, זה האישה אשר הוכיח השם לבן אדוני.
אומרים לו שניהם לבן ובתואל, מהשם יצא הדבר. צדיקים כאלה מופלגים, תשמעו, מהשם יצא הדבר. הנה רבקה לפניך, מצוין, קיבלת, כולם רואים שזה מהקדוש ברוך הוא. מה קרה קצת אחר כך? אומרים לו, פתאום תשב הנערה איתנו ימים או עשור. הרי קודם כל אמרת, מהשם יצא הדבר, הכל בסדר, הכל מסודר. איך פתאום נהיה, תשב הנערה איתנו ימים או עשור? אז ראיתי בביאים משהו מאוד מעניין. קודם כל, הם רצו להכיל אותו את הרעל. אז אמרו לו, הכל בסדר, הכל מהקדוש ברוך הוא, הכל מזה, הכל משמיים. העיקר כבר תאכל את הרעל, נו, שנוכל לקחת את כל הגמלים, את כל הכסף שלך. תאכל את הרעל כבר, נו. זה אומר לך, כשרשע מתנהג אליך מידה יפה, תדע שיש משהו מתחת. זה טובתם של רשעים, רעי אצל צדיקים. אם רשע מתייחס אליך, הכל מהקדוש ברוך הוא, תדע שמתחבא לו שם משהו גרוע מלמטה. כשלבן אומר לך, בתואל ולבן אומרים לך, מהשם יצא הדבר, יש פה משהו. אחרי זה כבר לא מסכימים, לא, פתאום תשב הנערה איתנו, בואו, מתחילים לפה, לשם. ראיתי עוד איזה פירוש שמביאים, למה אמרו לו תשב הנערה איתנו ימים או עשור. היות שאחרי שהוא אומר להם, והם אמרו מהשם יצא הדבר, והיוצא העבד, הוא מוציא מגדן, דברי זהב, איך כתוב שמה? הוא מוציא, הנה, ויוצא העבד כלי כסף וכלי זהב ובגדים. דיברנו שאליעזר היה חכם גדול, את הכלי כסף וכלי זהב ובגדים, את זה הוא נותן לרבקה, ומגדנות נתן לאחיה ולאמה, הביא להם תפוזים מארץ ישראל. אמרו, ככה? אנחנו רוצים כסף, לא תפוזים, כן? אז אמרו לו, תשב הנערה איתנו ימים או עשור. אם אתה לא יודע לתת כסף, תשב הנערה איתנו. את הכסף וזהב אתה מביא, אבל הוא היה חכם אליעזר, לא ללכת להביא ללבן כסף. הוא מראה לו את כל הכסף שיש לו, אבל לתת הוא לא נותן לו כסף. כן, אבל בעצם הדבר הזה, מה שהוא נתן להם להבין, שיש להם זכות להידבק ביצחק, זה לא דבר פשוט. חוץ מזה הוא אומר להם, היא האישה אשר הוכיח השם לבן אדוני. הקדוש ברוך הוא הועיד אותה לבן אדוני. עכשיו אם תרצו ואם לא תרצו, היא תגיע לבן אדוני. כשהקדוש ברוך הוא מועיד מישהו, זה לא יעזור לכם שום דבר. גם אם לא תרצו, היא בסוף תגיע. ולכן הם ניסו להתחכם, עוד נקרא לה נערה ונשאלה את פיה, ואז היא אמרה להם, אני אלך אם אתם תרצו ואם לא תרצו. על כורחכם גם אני אלך. אני אלך איתו. בכל אופן, אז זה אנחנו רואים, אחד הדברים, צריכים לדעת איך להידבק בתלמידי חכמים. אני רוצה לספר פה מעשה נורא, שאולי הוא כבר מפורסם קצת, אבל היה בערך לפני 100 שנה, היה יהודי שהיה נקרא רב מוטל'ה אושמינר. מי שהיה מכיר אותו היה ידוע שהוא אדם קדוש מאוד מאוד, אנשים רעדו ממילה שלו. והוא חלם חלום לילה אחד, שמגיע אליו איזה אדם מדור פנים, ואומר לו, תשמע, יש עליך קפידה גדולה. אומר לו, מה עשיתי? אומר, אתה צריך עכשיו לעשות, הוא הגיע אליו כמה לילות בצורה כזאת זועפת. ואז הוא אומר, אבל מה רוצים ממני? אז הוא אומר לו, תשמע, אתה צריך ללכת למקום פלוני ולקנות את הספר של מערי ברב וללמוד אותו עד שתדע אותו בעל פה. מה קרה? אז הוא אומר לו ככה. המערי ברב היה אחד מגדולי ישראל בתקופה של מרן הבית יוסף. הוא היה רבי של רבי של הבית יוסף. והוא היה איפה זה היה? בסלוניקי הוא היה. המערי ברב היה בסלוניקי. ושם הגיעו אליו שני אנשים לדין תורה. אחד מהם קראו לו ברוך. אבל הוא היה ברוך, לא ברוך. הברוך הזה
הגיע לעוד מישהו לדין תורה אצל המערי ברב, והמערי ברב זיקה את הזכאי וחייב את החייב, והחייב יצא ברוך, הוא יצא החייב. הוא לא יכל להשלים עם זה שהמערי ברב חייב אותו, הוציא אותו חייב. אז הוא חיכה לו ליד חנות של בשמים שהייתה שם, וכשהמערי ברב עבר שם, הוא סתר לו על הפנים שלו. והמערי ברב צעק, שומו שמיים על זאת, על הדבר הזה, שאדם מעיז לסתור דיין קדוש על פניו. באותו לילה נכנס הבסם הזה, בעל חנות הבסמים, נכנס לבדוק משהו בחנות שלו, הוא הלך עם נר, ופתאום כשהוא עובר שם הוא רואה איזה עכבר רץ, והתחיל לרוץ עם הנר אחרי העכבר, והוא לא שם לב, ונדלק שם הבסמים, ונהיה שם השריפה, שחצי עיר נשרפה מהשריפה הזאת. נשרפו יותר מ-200 אנשים בשריפה, וכל העיר נשרפה, ואנשים ברחו ליערות, וכשחזרו חזרה, אז הם חלו במגפות מתוך זה, עד שהיה יום אחד, שבאותו יום נפטרו 314 אנשים, באותו יום, ביום אחד, ומאז התחיל לשקוט המגפה. אומר לו המערי ברב, אתה אחד מהצאצאים של אותו ברוך, ואתה מסוגל לתקן את הברוך הזה על ידי שתלמד את הספר של המערי ברב על פה, אז אתה תזכה לתקן את המעשה שעשה הסבא של הסבא שלך, וזה דורות קודם, אתה תזכה לתקן אותו. וזה... בדבר הזה הוא נתן לו, הוא לקח את זה, בהתחלה היה קשה לו מאוד לעשות את זה, אבל הוא ראה, הוא חזר אליו כמה פעמים, אומר לו, תדע לך שאם לא תעשה את זה, אז אתה נמצא בצרה גדולה מאוד מאוד. זה כתוב, היזהרו בחכמים, שעקיצתן עקיצת הקרב, לחישתן לחישת שרף, הקדוש ברוך הוא תובע את עלבונם. כך היה גם מעשה עם הגאון צדיק רבי יונס הנייבישיץ, שאחד התלמידים דיבר עליו בזלזול. רבי יונס הנייבישיץ היה קדוש עליון, והיו אנשים שרדפו אותו לשם שמיים, אבל היה אחד מהתלמידים שלו שדיבר או העיד עליו איזה עדות שקר, לא זוכר כבר בדיוק מה היה הסיפור איתו, ואז רבי יונתן אמר שלא יהיה לבן אדם הזה מנוחה. והוא מאותו יום היה יוצא ורץ ממקום למקום, לא יכול להישאר במקום יום אחד. הוא היה תלמיד חכם, אותו תלמיד. יום אחד הוא הגיע לאיזה מקום, הוא שמע שם שלומדים שיעור, הוא נכנס לשיעור, והמגיד שיעור היה תלמיד חכם, והוא מתיישב בשיעור, הוא מקשה לו קושייה אחת, והרב לא מתייחס אליו. אם הרב ממשיך את השיעור ככה, מקשה עוד קושייה, הרב לא מתייחס, מקשה קושייה שלישית, הרב לא מתייחס. אז הוא אומר, הרב, אני שאלתי שאלה, למה אתה לא עונה? אז הוא אומר, יש עליך קפידה מאדם גדול. אז הוא אומר, ומה התקנה שלי? הוא אומר, תרוץ אליו חזרה לפייס אותו, אולי אתה תצליח. הוא רץ מהר חזרה ופגש כבר את הלוויה של הרבי יונתן הנייבישיץ. אנחנו יודעים מה זה נקרא, קודשא בריך הוא תבה בעיקרי, וכמה זה להידבק בתלמידי חכמים ולדעת איך להידבק בתלמידי חכמים, איך... סיפרו על הרב שח, עכשיו היה היורצייט שלו, שהוא נכנס פעם הוא היה כזה שקוע מאוד בלימוד, בתור, בגיל צעיר, היה שוקע בלימוד שלא היה יודע מה נעשה איתו כמעט מרוב זה. ופעם, מתוך השקיעות שלו בלימוד, אז הוא הלך ככה תוך כדי שהוא הולך, ועד שהוא הגיע בכלל לאיזה עיר אחרת, בתוך המחשבות שלו בלימוד, הגיע לאיזה עיר אחרת. והוא נכנס שם לבית הכנסת, והוא רואה שם מישהו דורש, והוא מקשיב, הוא שומע שהוא מדבר דברי אפיקורסות. הוא מסתכל, מה, אף אחד לא מגיב? לא יודע. ואז הוא רואה שהוא ממשיך לדבר, הוא מקשיב, זה אפיקורסות. אז הוא נתחיל לצעוק,
אפיקוירס, אפיקוירס, וברח מהמקום שלא יעשו בו שפטים. לא ידע מה קורה, חזר חזרה מהר לעיר שלו, העיקר זה. אחרי זה הוא החליט שהוא צריך לשאול את הרב, מה זה הדבר הזה? חזר חזרה לעיר הזה ובא לרב, אומר לו, מה? איך נתנו לכזה אפיקוירס פה לדבר? אז הרב אומר לו, זה אתה היית שצעקת אפיקוירס? הוא אומר לו, כן. הוא אומר לו, תדע לך, האדם הזה הוא חתנו של אחד האפו, שהוא בן אדם טוב, אבל ברגע שאתה כבר צעקת אפיקוירס, אז כבר קמו כמה אנשים וסילקו אותו, וגם אני אמרתי לו שאין לו מה לדרוך פה יותר, ובזכותך כבר סילקנו אותו, גמרנו. ואז הוא שמע את זה, אז כאב לו גם על אפיקוירס, אבל כאב לו גם על הבן אדם הזה, שזה חתנו, שמסכן סובל בחינם. אז הוא כל ימיו הצטער על זה, שהוא צייר בן אדם בחינם. עכשיו לספר עוד מעשה מהרב שך, זכר צדיק לברכה, איך שהיה תורת חיים ואהבת חסד. רבקה זה היה עמוד החסד. מה זה רבקה עמוד החסד? כתוב שאחד הדברים שהוא בחן אותה, מה זה הדבר הזה של... שהוא אומר לה, השקיני מעט מים, מקדך. זאת אומרת, נזכיר את העניין הזה. שמעתי על זה משהו מאוד מעניין. היה איזה שבע ברכות של אחד הבחורים, וקם שם איזה בחור, נעמד ככה, כולו כזה, הוא נעמד לדרוש, ואז הוא אומר לחתן, נכון, אתה מתחתן עכשיו, אתה מקבל אישה, אבל תראה, לא להיות פרייר, לא להיות פרייר, זה מה שהוא מלמד אותו. היה שם בדיוק הרב דיאמנט, והוא אומר לו, נעמד ואומר, אני חייב פה להתערב, ואני רוצה להגיד לכם, אני רוצה להגיד לך שלפי שיטתך, לא היה היום כלל ישראל. כולם מסתכלים עליו, והוא אומר לו, תראה, מגיע אליעזר עבד אברהם עם 10 עבדים, ואומר לילדה בת 3, השקיני נא מעט מים מקדך. מה הייתה צריכה לענות לו? מה, אני פריירית שלך? יש לך פה 10 אנשים, אתה בן אדם מגודל. נגיד שאתה חולה ואתה לא יכול לקחת לבד, אז תיקח, תגיד לאחד העבדים שלך שיביא לך מים. אני צריכה למלות לך מים? אם היא הייתה אומרת ככה, מה היה קורה? היא לא הייתה אישה של יצחק. הוא אומר, לפי השיטה שלך, לא היה היום כלל ישראל, אם היו מתנהגים כמו שזה שלך, שאתה אומר לא להיות פרייר. זה היה מה שהוא אמר. בכל אופן, אנחנו רואים פה דבר מופלא. מגיע בן אדם, נראה גברתן, כתוב שהרים שני גמלים בשני הידיים, כזה גיבור הוא היה, כשהיה צריך להעביר אותם, שתי גמלים, לקח כל אחד ביד אחת, איזה גיבור אדיר. והוא פוגש ילדה קטנה, אומר לה, השקיני נא מעט מים מקדך. והוא עוד רוצה שהיא תגיד לו, שתי אדוני וגם גמליך השקה. מה זה? אז הסבירו את זה שפה היא עושה לה מבחן במידות. למה? הוא החליט שהיא תביא לו לשתות, אז הוא ישתה חצי, חצי קנקן וישאיר לה חצי. עכשיו, מה היא תעשה עם החצי? אם היא תשפוך את זה, אז היא מעליבה את הבן אדם. אם היא תיקח את זה הביתה, סימן שאין לה שכל, אולי הוא חולה, אולי הוא משהו זה. ההצעה היחידה שלה זה, ותמהר ותיאר כדאי אל השוקת, לשפוך את זה לגמלים שלו, ואז למלות לגמלים, עד שישתו כל הגמלים, ואז ככה היא ניצלת מזה, גם היא לא מעליבה אותו, וגם היא לא תשתה מאדם חולה. זה היה המבחן שלו בחסד, שיראו איך שהיא מושלמת בחסד. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורת חיים ואהבת חסד. אז רציתי גם לספר על זה איזשהו מעשה, גם כן, מה שהיה מהרב שך, זכר צדיק לברכה, היה... איזו ישיבה בקריית הרצוג, ישיבה עם איזה ראש ישיבה. יום אחד מגיע הרב שך לראש ישיבה שם ואומר, יש לך בחור בישיבה בשם זה וזה? אומר לו, כן. אומר, אני רוצה שכל חודש תבוא אליי, אני אתן לך כסף, תזכור לו איזה אברך מוצלח שילמד איתו ויקדם אותו בלימוד. הוא מאוד התבייש לשאול את הרב שך מה קשור הבחור הזה יותר מכל הבחורים, אבל זה הרב שך רצה. טוב. אז הוא הגיע כל חודש, בערב ראש חודש היה מגיע, הרב שך היה מוסר לו סכום כסף בשביל
התלמיד הזה לרב לתלמיד הזה. פעם אחת הוא מגיע, היה שם איזו אסיפה בפנים, הוא מגיע, הוא מבקש, הוא רוצה להיכנס. אומרים לו הגבאים, אתה שומע שיש פה עכשיו אסיפה ואי אפשר להיכנס? הוא אומר, תשמעו, זה לא אני, זה הרב שך רוצה אותי. הרב שך ביקש ממני שאני אבוא. אמרו לו, מה הרב שך ביקש ממך? אתה מבלבל את המוח. אז הוא אומר, לא, הרב שך רצה שאני אגיע אליו. אמר לו, לא, אי אפשר להיכנס עכשיו. אי אפשר, אי אפשר. חזר הביתה. עובר כמה ימים, הרב שך שולח לקרוא לו, מה קורה? מה? איפה אתה? למה אתה לא מגיע? אז הוא הגיע. הרב שך אומר לו, למה לא הגעת? חיכיתי לך. אז הוא אומר, הגעתי ולא נתנו לי להיכנס. הוא אומר, מה זאת אומרת, לא נתנו לך להיכנס? הוא אומר, באתי, היה פה אסיפה, ביקשתי להיכנס. אמרו לו, לא, אתה לא יכול להיכנס. אז הוא אמר, אם ככה, אז בוא תשב, אני אפייס אותך. כאילו הוא רצה, הוא ראה שזה שעת הכושר. אז הוא אומר לו, כבוד הרב, אני, יש לי שאלה. יש לי בישיבה הרבה בחורים. מה הרב נתפס דווקא על הבחור הזה, לדאוג לו מישהו שילמד אותו וזה? אז הוא אומר, אני אספר לך. כשאני הייתי בחור, הייתי מבית מאוד עני, והייתה לי חולצה אחת. וכל פעם שהייתי צריך, החולצה הייתה מתלכלכת, היה לנו ספסלים, היינו יושבים על הספסל, והחולצה הייתה מתלכלכת. אז הייתי הופך אותה לצד השני, והייתה מתלכלכת גם מהצד השני, אז הייתי נעמד לחבס אותה, אבל לא היה לי עוד חולצה, אז הייתי צריך לעמוד שם לחכות עד שהתייבש, ואז הייתי לובש אותה חזרה. פעם אחת ראתה אותי איזו אישה אחת, קנתה לי שתי חולצות, וזה היה בשבילי ממש הצלה גדולה. חשבתי כל הזמן מה אני יכול להחזיר לה, לא היה לי מה להחזיר לה. עכשיו ביררתי, שמעתי שיש לה נכד אצלך בישיבה, אז אני יכול להחזיר לה הכרת הטוב שאני דואג לנכד שלה שילמד כמו שצריך, דואג לו שמישהו ילמד אותו. זה תורת חיים ואהבת חסד. אדם צריך לדעת איזה, איך עושים אהבת חסד. כן, בסוף הפרשה יש, ויוסף אברהם, ויקח אישה ושמה כתורה. ויתן אברהם את כל אשר לו ליצחק ולבני הפילגשים אשר לאברהם. נתן אברהם מתנות וישלחם מעל בנו בעודנו חי, קדמה אל ארץ קדם. ידוע שאומרים את זה בלוויות, מקיפים את הנפטר פה בירושלים, עושים הקפות שבע פעמים ואומרים לפני הפילגשים ושולחים להם איזה משהו, זורקים איזה משהו כל פעם. לבני הפילגשים נשתן אברהם מתנות, זה כל הדברי הטומאה. וזה כתוב, מה, איזה מתנות הוא נתן להם? שם טומאה מסר להם, אומר הרש"י הקדוש. סיפרנו כבר פעם שהייתה איזה בחורה אחת שנסעה להודו, לחפש את עצמה בהודו, הגיעה שם לאיזה בודהיסטים אחד, אני יודע, והמנהיג הזה, כולם יושבים על הרצפה, והוא מסתובב לזכור את צאן עדתו, ואז הוא נעמד לידה. הוא אומר לה, תגידי, את יהודייה? אומרת לו, כן. הוא אומר, את משוגעת? אומרת לו, למה אתה ככה אומר עליי? אומר לו, כי אנחנו, כל מה שיש לנו זה טיפה, פירורים משלכם. הכל אצלכם. את באה אלינו לקחת את הפירורים, כשהכל נמצא, ויתן אברהם את כל אשר לו ליצחק. לבני הפילגשים נתן מתנות, וישלחם על יצחק בנו בעודנו חי קדמה אל ארץ קדם. יש גמרא מאוד מאוד מעניינת במסכת זבחים. כתוב שם שרבי טרפון ישב עם בני אחותו והתחיל להגיד להם את הפסוק הזה, ואמר, ויוסף אברהם ויקח אישה ושמה יוחנה. אמרו לו, לא כתוב יוחנה, כתוב ישמה כתורה. למה אתה אומר יוחנה? קרא עליהם בני כתורה, בני כתורה. שאל רב מאיר שפירא, מייסד הדף היומי, אומר, מה קרה כאן? למה אומר רבי טרפון משנה במקום כתורה, אומר יוחנה? ולמה כשהם אומרים לו כתוב כתורה, אז הוא קורא עליהם בני כתורה, מה הם אשמים? מה הם עשו? משהו רע? הם אמרו, בני כתורה, כתוב בני כתורה. אז מה לא טוב פה? כאילו, למה הוא קורא עליהם בני כתורה? הסביר המהר"ם שפירא דבר מופלא. הוא אומר שיש בגמרא במסכת סוטה, יש שם ברש"י, מוזכר שם באיזה מקום, שהייתה איזה מכשפה אחת שקראו לה יוחנה. המכשפה הזאת היא,
היא לא רק שהייתה מכשפה, היא רצתה להיות גם בבא. בנוסף לזה שהיא מכשפה, היא רצתה להיות בבא. איך היא הייתה נהיית בבא? היא הייתה מסתובבת בעיר, בכפר, ליד המקום שהיא גרה, והייתה חוקרת איזו אישה צריכה ללדת שם כבר קרובה ללידה, ואז היא הייתה קושרת אותה בכשפים שלא תוכל ללדת. היה לה כשפים בבית. ואז כשאותה אישה כבר הייתה מתייסרת וצורחת מייסורים, הייתה מגיעה, שואלת, מה קרה, מה קרה, מה אסיפה, מה קרה פה, מה? היום אומרת, שמי, פלונית, יש לה איסורים נוראים וזה. היא אמרה, אני אלך להתפלל בשלה, אולי השם ישמע את התפילה שלי. הייתה הולכת, מתירה את הכשפים, ואז הוולדה יוצא, ככה היא נהייתה, בבא מכשפה. זה שם מעניין. הייתה בבא מכשפה, הבבא הזאת. בקיצור, ככה היא עשתה הרבה זמן, תקופה ארוכה שהייתה כזה, מכשפה כזאת עם בבא ביחד. יום אחד, שהיא יצאה שם, אחרי שהיא קשרה איזו אישה מסוימת, היא יצאה לראות האם האישה הזאת היא כבר מספיק מתייסרת, כבר מספיק צורחת, שהיא תוכל כבר להתיר אותה. בדיוק באותו יום היה אצלה איזה פועל, עבד אצלה, והכישוף היא סגרה אותו בתוך איזה חבית, וכשהאישה הזאת הוולד בפנים זה, אז הכישוף הזה גם כן התחיל לקפוץ שם בתוך החבית, ככה פשטולל שם בצורה נוראה בתוך החבית. הפועל הזה שומע שם, החבית משתוללת שם, מה קורה שם בחבית הזאת? הלך ופתח את החבית וניתר הכישוף והאישה הזאת ילדה. ואז הוא סיפר את זה לכולם, לקחו את הבבא מכשפה הזאת ותלו אותה על עץ. ומאז לא רק זה, אלא לקראו לכל המכשפות, קראו לכל הצבועים, קראו על שמה יוחנה. כל הצבועים, זה נהיה השם של הצבועים, יוחנה. אמר רבי טרפון ויוסף אברהם ויקח אישה ושמה יוחנה, שהיא הייתה צבועה, שאין מעשה, אין תוכה כברה. שאלו אותו בני אחותו, אם אתה יכול לפרש לטוב שמעשה הנעים כקטורת, ואתה יכול לפרש לרע שהיא הייתה צבועה, למה אתה מפרש לרע ולמה אתה לא מפרש לטוב? תגיד כתורה, שמעשה הנעים כקטורת. קרא להם בני כתורה, בני כתורה, אמר להם, לכו תראו מה יצא ממנה, זמרן, יוקשן, ישבק ושוח. אם לפי הבני כתורה, אתם יודעים מה הייתה האמא. אז לפי זה הוא אמר, אם אתה רואה את הילדים, אז אתה מבין שהאמא הייתה גם כן צבועה. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו וייתן לנו שנוכל מהפרשה הזאת ללמוד איך צריכים לדבק לתלמידי חכמים, איך צריכים לדעת שהעולם הזה הוא פרוסדור, בעולם להתקין את עצמנו בפרוסדור לקראת הטרקלין, כמו שאמר החפץ חיים. והקדוש ברוך הוא ישלח לנו במהרה את המשיח ואת תחיית המתים במהרה בימינו, אמן.